לעשות הקודש בית שין יוד בית. התעלות הכל לקודש. הכל. הכל זה אגם הרע. יוצא רוב החושך, עושה שלום ובורא את הכל. אז בתפילה, לישנה מעליה. הפסוק הוא יוצא רוב החושך, עושה שלום ובורא רע. ישעיהו ממה, בהתחלה. לישנה מעליה, את הכל. נכון? הרע, כשהוא בתוך הכל, הוא כבר לא רע. אבל גם הרע יתעלה. לא רק הכחול, גם הרע. הכל. ההבדלים הם בכלל היצירה. בעולם יש מדרגות על גבי מדרגות עד אין סוף. השתלשלות ממרומים, מרומים עד תחתיות הארץ. חול, קודש, וגם יש מדרגות בקודש, מדרגות בחול, יש קודש קודשים, מדרגות במועדים, מדרגות בעם ישראל. יש רע, ויש רע יותר חמור, יש חי במיטות ביתים, יש חי בקריטות, יש חי במלכויות, ויש במכת מרדות, ויש בהרג ועל יעבור, ומדרגות מלא מלא, מדרגות בהוויה. ההבדל בין קודש לחול, עובדות הן. כי אפשר לומר, הכל קודש, הכל חול, זה תלוי ביחס. ככה, פסיכולוגי, פסיכולוגי. או, אתה מבין מה זה. בשבילי כדורגל זה קדוש וזה קדוש. זה תלוי איך מתייחסים אל הדבר. לא נכון, זה עובדה. רבינו הרב סעודה היה מביא הוכחה מהגמרא שכתוב שהחורש בשור פסולי מוקדשים עובר על כליים. כי הוא פסולי מוקדשים, הוא גם חול גם קודש, אותו שור. אז מי שחורש בשור אחד עובר על כליים. אז אתה רואה שזה עובדה, וזה לא התייחסות פסיכולוגית. טשטוש צורתה הוא חורבן. אסור לטשטש. אבל בשביל זה אופנה לטשטש. תראה, איש ואישה זה אותו דבר. דתי לא דתי, אותו דבר. אבל אנחנו עם אחד, אני יודע שאנחנו עם אחד. יש מדרגות. תמיד חם ארץ אותו דבר. מחניפים. לא נכון. המבדיל. מת קודש לא יכול, מי חושב, ישראל מי חושב, יהודי וגוי אותו דבר. כולנו בני אדם. כולנו בצלם אלוקים. עמוד תפלמתת. הבדלה והכללה. שני קווים עוברים לפנינו בדרכת הכלל והפרט. קו המבדיל וקו המחבר. הקו המבדיל היא התכנסות האישית. כל אחד הוא לחוד. שהיא באה מתוצאת השאיפה להשלמה רוחנית פנימית, מחשבית ורגשית. אני לא גוי. אני לא זה. ומזה גם כן טבעית ופעולתית המסתעפת ממנה שרק איש המעלה בהתבודדו יוכל להשיגה לצערה ולקנותה וכל אשר ירבו. איש המעלה הוא צריך להתעלות. לא כולם חברים, לא נכון. וכל אשר ירבו עליו חברים ומתחברים הנם עושקים ממנו את העושר העליון של הבדידה האצילית ושטף המעיין המכיר כל כך
חיים עליונים, תורים וזיזים, קדושים ונאצלים, הוא מזדער ומצטמצם. אם האדם הזה, איש המעלה, הוא יבלה כל הזמן עם החבר'ה, בסוף הוא יהיה כמו החבר'ה, הוא לא יכול להתעלות, הוא יפסיד וגם הם יפסידו. לא. הוא חייב להתבודד. בדידה אצילית. לא שהוא לא מדבר אל אף אחד, לא... רוב הזמנים. רוב הזמנים הוא לא יכול להיות. זה פרק ארוך. בהדרכת הכלל בא במקומה הבדלה כיתתית. הבדלת שבט לוי בסוד האומה, הבדלת הכהונה מתוכו בזמנים מאוחדים המאוחרים. יותר מאוחר. הבדלה, קורח, אותו דבר, כל העידה, לא נכון. הבדלת חברים מימי הארץ, ובכלל הריב ותוכן הרחב, זה הבדלת ישראל מן העמים. בהרחבה יותר קדומה, הבדלת האדם מכל הבהמה והחיה, אל תהיו כסוס כפרד אין מבין. על ידי ההגדרה של חגים מיוחדים, תורות מסעות נפש מיוחדות, שבהם עומד עולמו הפנימי האנושי, המתנשא למעלה למעלה מבהמה. אבל בתוך עומקה של הבדלה זו, התחברות והכללה גנוזות הן, כלולות הן בכללותה. הבדלה והכללה, יש משותף ויש מבדיל. בתוך, יש יהודים כאלה, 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 כולם כלל ישראל. יש גויים, כולם מין אנושי. יש בני אדם בעלי חיים, כולם נפש חיה. הכוחות המפוזרים בכל המרחב, שמעד הם ייבדל הנבדל, הולכים ופועלים לטובה, לטובה בעצמיות עליונה של צביון השלם הנבדל. בזה שאנחנו נבדלים, כל אחד מתפתח, במקום לעשות דייסה. אז זה כהן, זה לוי, זה ישראל, זה עם ישראל, זה גוי וכו' וכו'. אז כל אחד מתפתח, ואז זה מביא ברכה. מה שאינתכן, אם היית מערבב את הכל, לא היית משיג כלום. אורות הקודש, א', אורות הקודש א', גנבו. שם הוא משתמש במשל של הארוגה. צריך מרחב בין השתילים בארוגה. אם אתה מערבב את כל השתילים, כולם יחניקו אחד את השני, לא יהיה לך שום דבר. אז צריך שיהיה מרחק בין השתילים, ואז כל שתיל גדל כמו שצריך, ואז הארוגה מופיעה בשלמותה. עמוד תתוו. כל הניגודים הנמצאים בהדעות, כל אותם האפסיות שלפעמים נראה מחוג אחד על חברו, והניגודים הללו מתגדלים ביותר, כל מה שהדעות תופסות מקום יותר גדול ברוח אדם, למסתכל הפנימי מתראים הם בתואר ריחוקים מקומיים של שתילים שמשמשים לטובת רעננותם וסביעות יניקתם, כדי שכל אחד ואחד יתפטר במילואו ותהיה הסגולה המיוחדת של כל אחד מכותבה בכל פרטיה, מה שהקירוב היה מטשטש ומקלקל הכל. האחדות המתואמה באה רק מתוך זה הריחוק. שרי מתחיל שרי באיחור פירודה וסיים בחיבורה. אם כן, גם פה הולכים ופועלים לטובה בעצמיות העליונה של סביון השלם ונבדל, והשאיפה מזיזה הזזה פנימית אדירה הצידית גושת כל המרחב, בזה שאתה מאפשר לכל אחד להיות עצמו. למשל, האדם בהתבדלותו מכל חי והתרוממו בספירתו העליונה, הוא מתקשר בכף דווקא על ידי על ידה להתעלה ולהיעדר עד היותו צביון כללי, ונעשה בתוכו את תהילות הרחבה של כל עולם כולו. בגלל שאדם הוא לא סוס פרד מבין, אין מבין, הוא מתעלה, ובסוף הוא גם מעלה בעלי חיים. האומה המיוחדה
סגולה מכל הימים ושומרה את כל סגולותיה הפנימיות, בהתבדלה מכל המראים, מוכנה להתקשר לעשות אור לגויים, ותשוע תפסי הארץ. השבט הלוי, בהתייחדו בתנאו, מובדלים מראים ומתעצל באלף, והולך ושומר את סביונו, מתקדש ומתנשא עד היותו לברכה לכללות האומה. והכהונה בקדושה מיוחדה, הרי היא מתעלת כדי שיבה העליונה של רוח הקודש לאושר הכלל כולו, ואילו עם מהותו היותר פנימית. החברים יחידי הסגולה, בהיבדלה מהמי הארץ, הרי הם שומרים את שאיפתם הרוממה, העולה למעלה למעלה, מכל הערכים הרגילים, ומתחתבים להיות לנושאי כישרונות ורעיונות, שבהתפשטם הרי הם למקור ברכה לרבים, במידת סביונם בחיים, הרי החיים בעצמם מתבססים, מוצאים את ערכם והולכים ממסילה הקולת אל מטרתם הנסרית והזמנית. הם מביאים ברכה לאומה. וזאת היא נחלת השם בכל דרך הקודש. הפרדה על מנת התחברות. להפך מהכללה הגסה. כמו שאומר ימינו, צריך להכיל וכולם אותו דבר, וזה לטשטש. הבדלים וזה, לא נכון. ואתם מסתגרים, לא צריך להסתגר. איפה כתוב לא צריך להסתגר? מתי צריך להסתגר? לא כל היום וכל הלילה. מתי צריך להסתגר? איפה זה כתוב לא להסתגר? אל תסתגר. אחרי כי משכן רע, ואל תתחבר לרשע. שכן רע הוא לא דווקא רע, חבר רע. החברות רעה. כתוב, מאדם רע, הוא רע. החבר רע, הוא אדם טוב, אבל החברות רע. נסך להתרחק. מי ייתן לי מלון אורחים במדבר וכולו. הכללה הגסה מדברת גדולות ואומרת להגיד הכל בחבילה אחת ומאבדת את כל הוד רוחני והצילי. וסוף כל סוף. על ידי החשכת החיים נעיכר, עין חף, או הדעת הצלול, האהבה הגסה המיוחדה של כל בריאה מתגבר ונעשית מזוהמה, עד שהכל מתפרד, והארץ כולה תנוע כשיקור מכובד פישה, סיטרא אחרא, שרי בחיבורה, וסיים בפירודה, וסיטרא דקדושה, שרי בפירודה, וסיים בחיבורה, ושם גופה, יקרה שלום. הוא ממשיך לדבר על הפרדת השכלים, הבדלת העולמות וכולו וכולו. יש עולמות יותר עניינים, פחות עניינים. אז ודאי שיש הבדלה המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושר, בין כהן ולוי, ולא כזה דמוקרטיה, הכל אותו דבר. לא נכון. זה לא סותר אהבת ישראל. ההתעמקות, טשטוש צורתם וחורבן. ההתעמקות בהבנת והרגשת עניין, בעניין הבדל זה, הוא מקור לפרי רוח מרובה. זה חשוב מאוד להבין את ההבדלים. מתחיל בפירודה. כאילו לומדים גמרא, זה עושים חילוקים, זה לא כמו זה, זה לא כמו זה, שני, כן, לא. הרמב״ם ככה, התוספות ככה, הם לא מסכימים. אחר כך אומרים, כולי אלמא לא פליגי, במייקה מפלגי, בזה. אבל קודם אתה צריך לדעת את ההבדל. אם כן, אתה לא יודע במה, מה אותו דבר כולם? לא נכון. אחר אתה מבין, בזה הם מודיעים, ופה מתפלגים. אמנם, וכן זה החלק הראשון, יש דבר כזה בהוויה, הבדלה. אמנם אחרי כל אלה משיגים בידי הברורה, אחרי כל אלה פסיק משיגים בידי הברורה, שכל אלה הם דברים עוברים. מה שיש הבדלים זה זמני. וההתעלות של הכל לקודש, לאחווה, לשוויה, לדינות, הוא הרעיון הנצחי, לא עובר, אלא נצחי, החי תמיד בכל אורח נדיבה,
והזהירות של היבדלות הינם דברים שוטפים עוברים נובעים מחיי שעה. בסוף כן תהיה אחדות. ותמלא הארץ דעת את השם. אפילו גם בעלי חיים גר זאב עם כבש. זה הבדלה על מנת הכללה. מה? זה עובדה, עובדה תשתנה. עכשיו זה עובדה, אחר כך זה כבר עובדה. אבל שם טוב אמר שכדי לעורר את הדביקות האלוקית, אהבת השם, צריך לדעת שלית אתר פנוי מיני. נחשוב הרבה לית אתר פנוי מיני, אז נתעלה בעבודת השם. ורב ישראל נפש החיים למשל אומר, יש מדרגות בלית אתר פנוי מיני. פה יותר פנוי, פחות פנוי, יש מדרגות. אם הכל הם לתחבוני, אז אדם יחשוב דברי תורה בשירותים. אלא יש מדרגות. אז זה לא נכון של את הבנות? הוא אומר, זה נכון. אבל זה לא לשימוש יומיומי. זה מדי פעם מתלהב, וזה מתחומם בראש השנה, לא יודע. אבל זה לא לשימוש יומיומי. שימוש יומיומי זה מותר, זה אסור, זה כן, זה לא. זה הזמן, זה זמן תפילה, סטופ, עצור, אי אפשר להתפלל. הקדוש ברוך הוא לית זמן פנוי מיני. אבל יש הלכות, עכשיו אי אפשר להתפלל, כן להתפלל. לכן, כולי עלמא מסכימים שלית אתר פנוי מיני. אבל האם זה צריך להיות המנוע הראשי של הכל, או זה צריך להיות, או שלא, זה שיחה בפיקסילים. אלא צריך לדעת שיש מדרגות. מותר, אסור, מצווה גדולה, מצווה קטנה. ללמוד תורה זה מצווה גדולה. סיפורי חסידים זה מצווה קטנה. אחד אין לו כוח ללמוד תורה, שיקרא סיפורי חסידים. אבל מי שיש לו זמן ללמוד תורה, זה ללמוד תורה, ולא לקרוא סיפורי חסידים. יש מדרגות. גם בקודש יש מדרגות. ואפשר כל היום לקרוא סיפורי חסידים. כזית. לכן, בסוף יהיה התעלות לקודש. אז לא יהיו מדרגות. אז הכל יהיה אותו דבר. יכול להיות. לא יודע. כי יש צד שהכל אותו דבר, לית אתר פנוי מיני. מה אתה רוצה לומר? שפה יש יותר ריבונו של עולם, פה יש פחות ריבונו של עולם. וזה חירוב וגידוף. אתה לא נותן לו להיכנס. הרעיון הכללי של ההשוויה. זה נקרא השוויה. הכל שווה. לית אתר פנוי מיני. כן. כמה פסוק שכתוב במל"ג דעת השם, כמה מהם נכנסים? כתוב שכולם ידעו אותי מקוטנם ועד גודלם. אז הוא יושב עם. מצד אחד יושב, מצד שני יש קטן וגדול. מצד שני יש קטן וגדול. כולם ידעו, אבל קטנים וגדולים. נכון. זה לא אומר שהכל יהיה אותו דבר, אבל הכל יהיה קדוש. הכל יהיה באמת לית אתר פנוי מיני. לית אתר פנוי גם בחזיר, אז יחזור החזיר. אז אדם הראשון וחווה ראשונה וזה ערומים ולא התבוששו. למה יש להתבייש? מה? זה לא... כן, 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 זה טוב. לא עכשיו. שהוא יסוד טובת הלב
ואהבת הבריות, הזקה. אוהב את כל הבריות. יש לו לב טוב לכל הבריות. כי כולם בריות של הקדוש ברוך הוא. הולך הוא במרחי הרזים, בהעלאת ניצוצות. הרזים מסבירים לנו איך לעלות ניצוצות. כלומר, העלאת ניצוצות זה לא העבודה שלנו. העבודה שלנו זה מה שהרמב"ם אומר של הפרקים בחמישי, לשם שמיים. זה משהו אחר מעלת ניצוצות. לשם שמיים, בסדר. גם זה הרמב״ם אומר, מדרגה גבוהה מאוד מאוד. אבל מה, אנחנו לא עושים דברים לשם שמיים, מה אנחנו כאלה? זה הגרא בספר אבן שלמה. אל תגיד ילד קטן, אתה רק לקבל פרס, פרס, פרס. ודאי שר לתת אותו פרסים. אבל גם הוא יכול לעשות לשם שמיים. גם הוא עושה דברים לשם שמיים. אבל פה זה משהו אחר, העלת ניצוצות. זה דבר שהוא בעייתי. אבל יש גרעין טוב. לשם שמיים זה לא דבר בעייתי. אני אוכל, זה מותר לאכול. אוכל כשר. אבל אוכל כשר, שיהיה לי כוח לעבוד את השם. שם שמיים. לא אוכל טרף. אמנם הרמב"ם מביא אפילו לדבר עבירה. יעל אשת חדר הקדים. טוב, שוב, זה דברים יוצא דופן. עבירה לשמה, גדולה עבירה לשמה, וזה. שבתאי צבי, עבירה לשמה, עושה כל העבירות ואומר זה לשמה. זה תומה. אבל זה משהו אחר, עלת ניצוצות. זה עלת ניצוצות מדבר בעייתי. לא כל דבר אפשר לעלות ניצוצות. נכון, קראנו פעם הקודמת. מהציונות אפשר לעלות ניצוצות. לא בכל עת יבוא אל הקודש. אבל מה שאומרים, איש אישה אותו דבר, איש שני גברים מתחתנים יחד, אפשר גם מזה לעלות ניצוצות, שאהבה ואחווה ושאני אוהבת. נכון, זה שטויות שלך. אבל זה תומה. מה, אפשר לעלות ניצוצות מהתומה? א', לא תמיד. ב', לא אתה. בספר התניא, אם באמצע התפילה ולימוד באות לו מחשבות של חטא ושל עריות וזה, אל יהיה כמו הכסילים לומר שהוא יעלה את המחשבות האלה. כי אדם יכול לעלות ניצוצות נפולים של אחרים, לא של עצמו. הוא נפל בבור, אני מושיט לו יד, אני נפלתי בבור, מושיט לעצמי יד. אי אפשר? אל תהיה כמו הטיפשים. אם בעל התניא אומר אל תהיה כמו הטיפשים, סימן שהיו טיפשים, שאמרו ככה. אז אומרת, באים לי מחשבות של עריות באמצע התפילה, אז אני מעלה מהם ניצוצות. מגעיל אחד. אלא מה לעשות? הוא אומר בעל התניא, יסיר דעתו. תמחוק, תעבור לנושא אחר. לא, לא כל דבר אפשר לעלות ניצוצות. זה יחידי יחידים. אבל בסוף, כן. איך כתוב, היה העקרון, עתידים בתי קרקסאות ובתי תיאטראות, להפוך לבתי קציות, בתי מדרשות. שנאמר, והיה כעקרון ביבוסי ולא כל. בסדר, אז מה? עכשיו נעשה פה תיאטרון בבית המדרש, או קרקס. נעשה קרקס. נעלה ניצוצות מהקרקס. הרב ליכטנשטיין אמר, מה זה לימוד ליל הושענא רבה? במקום לשבת וללמוד, מביאים תזמורת, מביאים בדרן, נותנים שיעורים על נושאים משונים, האם צריך לשמור מצוות על הירח, אין לך כבר מה ללמוד חוץ מזאת על הירח. מתי יודעים, מתי שבת על הירח, וכו' וכו'. הוא אומר, זה קרקס. זה קרקס. צריך לשבת בשקט וללמוד.
אבל כתוב עתידים, תכיר. כן, כן, עתידים, עוד לא, עוד לא עתיד. עתידים, גם, איך אתה הופך קרקס לדבר טוב? תשוב, אני לא יודע, זה רזים, זה רזי תורה. זה לא בשבילנו. אבל יש פסקה על זה במידות ראייה. כן, כן, נכון. הוא מלמד דברים שתדע שזה לא אנחנו. יש דבר כזה, אבל זה לא אנחנו. קיצוניות אחת, אין דבר כזה. אתה כופר בשם. קיצוניות הפוכה, אני מעלה ניצוצות. אתה לא שום, אתה לא מעלה כלום. אתה חוטא, זה הכל. מי רצה לשאול? הקודמת, נכון, פה הכל זה אפילו הקליפות, הוא אומר, להעלת ניצוצות המפוזרות בכל עמקי הקליפות. אז יש בקליפות, יש ניצוצות. והקליפות יונקות מן הניצוצות. הקומוניזם, זה קליפה עצומה. גם רשעים, גם כופרים. זה איגרת לרב גולדברג של אגודת ישראל. אבל יש בפנים איזה ניצוץ. צדק, שוויון. אתה רואה? אבל אני לא צריך ללמוד מהם. אין לי בתורה. צדק. אני לא צריך אותם. אבל אני מודה שיש ניצוץ. לא רק אני מודה, אלא הכל קיים בזכות הניצוץ הזה. כל הרישות שלהם, כל... זה בגלל האמירה הזאת. הוא מביא משל שיש פסל של המלך ויש ציפור, זה משל של חז"ל, ואתה לא יכול לראות בציפור, כי אתה יכול לשרוט פסל המלך. אז יש בפנים איזה ניצוץ, וכל הקליפות יונקות מהניצוץ הזה. אז מה צריך לעשות? צריך להפך. להראות שכל הרעיון הזה של הצדק זה בתורה, והרבה הרבה יותר, ואז ממילא הכל יתמוטט שם, כי הרישה יונקת מהניצוץ הזה. כן, מה? ממה יונק הזמן שלא בא בקולט אל הקודש? מה? הרב שרובה שעבר ממנו את המשפעים שלא בא בקולט אל הקודש. נכון. לא בקולט, אולי אחר כך. כמו עבודה זרה, הזכרנו שזה יחזור. אבל לא עכשיו. שלמה המלך רצה לעשות, לא. זה כתוב, ואין היה. עוד לא הגיע הזמן. כן, ודאי, ודאי. זה כתוב בעדר היקר. הצימאון לריבונו של עולם. רק הוא מעוות. אבל יש ניצוץ. אבל זה לא עכשיו. לא עכשיו. אחר כך הכל... הכל, התעלות הכל לקודש. הכל, זה כולל את החול, וזה כולל את הטומאה, הכל. וברעיון הגדול של התהפכות הכל לקדושה גמורה ומוחלטת, על ידי עבודה הדרגית שאינה פוסקת. זהו. זה לא מיד, בקפיצה, בדליגה. לאט, בדרגה, עוד פירור. של חסד, שלום, משפט, אמת ורחמים וכולו. עוד מידה טובה, עוד מידה טובה. העלת הניצוצות זה יותר מלשם שמיים. כי עבירה, אי אפשר לעשות עבירה לשם שמיים. אז איך אתה מחלל לשבת? זה לא עבירה. זה הגדר של שבת. ואפילו צריך וצדיקים. עבירה זה רק מה שנקרא הוראת שעה. אבל זה מיוחד. זה צריך או מלך, או סנהדרין, או נביא. להקריב קורבנות, זה לא בירושלים, ויעלש את חבר הקני, ואסתר שהלכה אל אחשוורוש. זה הוראת שעה. זה יוצא דופן. אז יש חידוש של האדמור משוויצה בספר משילוח, פרשת פנחס. כל אחד יכול לפסוק הוראת שעה.
הוראת שעה במשפט כהן זה בשביל הצלת כלל ישראל. כל אחד יכול לפסוק הוראת שעה בשביל להציל אדם אחד. הוא אומר, מוכיח שאסור היה להרוג את זמרי. הוא היה אנוס, הוא היה זה. אז למה פנחס הרג אותו? הוראת שעה. רב צדוק חולק. הוא אומר שזמרי לא היה אנוס. לא כמו שיש אומרים. יש אומרים זה רבו. חכולום רוצה להזכיר את השם. וחולום. אז זה חידוש של אדמור משוויצה. שמותרת הוראת שעה לכל אחד ולהציל אדם אחד. מזה למד הרב שלמה קרליבך. הוא מחבק אישה, זה הוראת שעה, להציל אותה. לא נכון. אבל אסתר, אסתר זה הצלת כל כלל ישראל. וגם את הנביאה, ומרדכי אמר לה, והוא מהסנהדרין, והיא למדה מיעל, ואיך יעל ילדה, היא בעצמה הייתה שופטת יעל. אבל לא, זה הוראת שעה. זה דבר שאין לו שחר. חידוש כזה. אבל אדמור מויצא אמר, אדמור מויצא היה תלמיד חכם גדול וזה, אבל ולא גם הוא יודע אם הוא פסק הלכה, והוא הסביר ככה פרשת השבוע, אבל לבנות מזה שיטה שלמה. פעם הייתה אישה סיפרה לי, היא רצתה לנסות, נתנה לו יד, הוא נתן לה יד, נסוג! הרגיש שזה לא באמת. טוב, טוב, טוב. שזה תרגיל, שהיא לא באמת צריכה את זה. פעם, הוא אומר, הייתה בחורה שקועה בסמים וזה, ופשע, הציל אותו, רומם אותו, מצא לה וזה, ברוך השם. היא באה לישיבה, הוא למד בישיבת חב"ד. הולדות לו, נכנסה לטרקלין, לכניסה, לפרוסדור, לחדר הכניסה. הולכת אליו עם הידיים ככה לחבק אותו. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו, נעלם בדלת צדדית. פניה נפלו, והיא שוב שקע בצמים בזה. אז הוא אמר, תגיד לי מה אתה מציע. כל הזמן שואלים אותי שאלות כאלה. אתה יודע מה אני מציע? תחפש אישה שתעזור לה. אין נשים בעם ישראל. לא. רק הגברים חכמים. תחפש אישה שתעזור לה. לא אתה. או להפך. תראה, יש בחור, אני עוזרת לו, וזה אני מרגישה. תפסיקי לעזור לו. תחפשי בחור שיעזור לה. לא, גמרנו. מה, רק הגברים החכמים? רק הם יודעים למה, מה? לא, אבל אחד כמו הרב שלמה קרליבך, יש רק אחד. תראה לך גם רק אחת. הרבנית שלומית קרליבכית, אתה יודע מה, זה מה, זה מה כזה, הגזמות. ואם אי אפשר, אז אי אפשר. זה העלאת הניצוצות, וזה... זה עבודה דרגית, אין הפוסקת, לאט לאט, וזה רק חכמי הרזים. אז למה הוא מדבר על זה פה? ודאי. ברמת העיקרון צריך לדעת שהכל יתעלה. אז יש שבתאי צבי. הגיע הזמן עכשיו להעלות כל הניצוצות, להפוך את כל הרעיון לטוב. במיוחד להתיר עריות, כי זה מה שתמיד אוהבים. אז הוא אמר שצריך לעבור, צריך, על מם בית עריות, כנגד שם בן מם בית. כן, כן. זה מושחת, משוגע, מטורף. הבעיה ששלושה מיליון אנשים נפלו בפח. שלושה מיליון. כולל תלמידי חכמים. טוב, הם לא ידעו כל מה שהוא עושה.
רבי חיים בן וניסטי בשוט, איך אמרו נושא יפה? מה? כנסת הגדולה. יש לו תשובה. הוא אדם גדול וזה וזה וזה. זה לא מודפס. הוא רימה, הוא רימה את, את הכנסת הגדולה. לא, עכשיו אי אפשר לרמות מה שאדם עושה. תוך חצי דקה זה נמצא בכל רשתות הטלוויזיה והאינטרנט, זה אי אפשר. אי אפשר לרמות. אז זה טוב שיש, לא, זה לא טוב. אבל לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, לעתיד לבוא, זה יהיה טוב. כן. כן, אני... הרע יהפך לטוב. כלומר, בכל רע יש ניצוץ טוב. אם לא היה ניצוץ טוב, הוא לא היה מחזיק מעמד. כמו הקומוניזם, בגלל שיש רעיון של צדק. אז הקליפות ייפלו, יוצאים ממנו את הניצוץ. כשיוציא את הניצוץ, הקליפות יונקות מן הניצוץ. סוחטות ממנו חיים. לעתיד לבוא, נוציא את הניצוץ, והקליפות ייפלו. המלך צריך להשמיד את המלך, נכון? על ידי מחייה. אבל על ידי מחייה, יהיה טובים שבמלך, מבני בניו של המן, וכולו. אז זה לא שכל הרע פתאום יהיה טוב, אלא הוא יהפך לטוב. וזה יהיה הקידוש השם הגדול, כמו שמסביר הרמח"ל, אמונת הייחוד, שיראו שהקדוש ברוך הוא בעל הבית גם על הרע וגם על הטוב, והרע נהפך לטוב. איך הרע נהפך לטוב? מה יהיה מותר לרצוח ולאכול חזיר? החזיר יחזור לטוב. יכול להיות. אבל איך? יהיה מותר לגנוב, יהיה מותר? לא. אלא הניצוץ הטוב שגנוז ברע. הרע כשלעצמו ייעלם, הקליפות, וישאר הניצוץ. מן, מה? א', אני לא יודע, הוא אומר שזה רזי תורה. אבל הבאתי את הדוגמה הזאת. הצדק שבקומוניזם. יפה מאוד. והוא מסביר, הרב גולדברג. מה? מה? אתה עכשיו נעבור אחד אחד? יכול להיות. לפעמים צריך לרצוח אויב. לפעמים צריך לרצוח יהודי. לפעמים צריך לרצוח את עצמו מסירות נפש על קידוש השם. זה דוגמאות במאמרי הראייה לגבי הקרוקטה, הצפרדיה. אז יכול להיות שגם בזה יש משהו. אבל עתיד לבוא לא יהיו רעים, לא יהיו... עתיד לבוא, הרב קוק, מישהו אמר, עתיד לבוא, מצוות בטלות לעתיד לבוא. אז הוא הרב, שכחתי שמו. מה? איך? אלכסנדר. מצוות בטלות לבוא. הוא אומר, אבל יש גם אמר חז"ל, מצוות לא בטלות לבוא, לא קשה. על עתיד לבוא, כל כך ארוך, אפשר להכניס כל הדעות. אז יש לעתיד לבוא, יש לי לבוא כזה. אז אפשר למצוא ניצוץ, גם ברציחה, גם בניוף. אז אפשר להתחתן עם גרושה. בחיי בעלה. זה... ילטה, אשתו של רב נחמן. אפשר להתחתן עם זה? לא יודע. אפשר... מה? גם ייבום, מה? אז אני רוצה לאכול חזיר. דק שיבוטה. אפשר... דם אסור? מה? דק שיבוטה. דם אסור, אפשר לאכול כבד. בשר וחלב, אפשר לאכול כחל. אני רוצה... מה היא רוצה? מה זה שאלות האלה? לא, זה שאלה עמוקה מאוד.
אז גם עכשיו יש ניצוץ כזה של אפשר לאכול, יש דק שיבוטה, זה הטעם שלו, הטעם חזיר. ייבום, אסור שטח, אז יש חידוש לגבי ייבום. זה מחלוקת משום יופי, זה ממזרים. אומר רבי יוסי הגלילי, אבא שאול, מה זה משנה כוונה לא כוונה? אז אני לא זוכר מי מסביר, שהוא סובר שזה מדין הוראת שעה. הטענה אחר אומר לא, זה דחייה רגילה, כמו שבת לנסול ותחולים. הוא סובר שזה מדין הוראת שעה, ובהוראת שעה זה חייב להיות לשם שמיים. לכן יעל אסת רשת חבר הקני, זה כך כתוב, טובתם של רשעים היא רעה של הצדיקים. אז ככה הוא סובר. וגם כתוב, גם מישהו כתב, קנאים פוגעים בו. למה קנאים? כל אחד. לא, כי זה מדין הוראת שעה. אז קנאי, הוא באמת, הרב ישראלי כותב, בספר עמוד הימיני, קנאים פוגעים בו. הוא עושה לשם שמיים באמת, אחר זה לשם שמיים, סתם עצבני אחד. ביישוב אחד. סיפרו על אחד, שהוא נשוי עם גויה, רוסי, נשוי עם גויה. זה לא היה נכון, אבל ככה סיפרו. בא פנחס אחד והתנפל עליו עם סכין. אבל הזמרי הייתה לו חגורה שחורה. והוא גמר את הפרצוף לפנחס שהוא משותק על כיסא גלגלים. אז אל... זה לא הולך ככה. אני מכיר אחד, היה לא בריא בנפשו. הוא חשד שאשתו מרגלת רוסית. לקח סכין, הרג אותה. בית המשפט, לא הלך לבית סוהר, בית חולים פסיכיאטרי. הוא היה גר ברוב היהודי. הרב דמנסל אמר, אני מתפטר, אני כבר לא הרב של הרוב היהודי, כי לא עמדתי על זה. הייתי צריך להבין שיש פה משהו. ענב, הרב דמנסל. ישאלו אותו, הרב, הוא לא, הוא לא. הוא כן, אבל הוא תמיד חכם גדול מאוד. הוא ענב, אני כבר לא. ואז הוא אמר, אני הורג אותך בחרב פנחס. אבל היה מטורף. יש ששמו לב שהוא מטורף, יש שלא שמו את הלב. אני שמתי לב, אבל לא עד כדי כך. יום אחד, באמצע שבת, הוא אמר, האויב תוקף. זה ישיבת הסדר. להוציא את כל הטנקים, הוציא את כל הטנקים, שום אויב לא הגיע. למחרת הגעתי לתת שם שיעור, אמר לי ראש הישיבה, זה. אמרתי, שטויות, אולי הוא ראה בורך הקודש. שטויות, הוא לא ראה בורך הקודש, וזה, הוא מטורף. מילא, הוציא טנקים בשבת, זה חרב פנחס. טוב, בקיצור, אז זה, הוא אומר, הרב ישראלי, קנאים פוגעים בו, זה מדין הוראת שעה, צריך רק קנאים, צדיקים, עליונים, לא סתם אדם פשוט, קנאים פוגעים בו. ואבא שאול אומר את זה על ייבום, שזה מדין הוראת שעה, לכן צריך כוונה. טוב, כל זה לא נוגע לנו, זה לעתיד לבוא. לא, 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 מדין הוראת שעה. דחייה רגילה, אין דחייה רגילה. מה זה פיקוח נפש?
רופא מותר לגעת, כי זה בביד את התריד, אבל לא, לא זה. הוראת שעה. והתלמידים שלו, חלק מהם, הם ידרדרו. בלי הוראת שעה. וחלק מהתלמידים החולים, ספיקות וקרועים, התלמידים הצדיקים. כן, לא, כן, לא. להדפיס את הספרים שלו, לא להדפיס. הם מתייסרים ייסורים נוראים. כי הם כל... הם באמת תלמידים, למדו את זה, אבל... הם מרגישים שיש פה משהו לא תקין. אז חלק התנתקו וחלק... בכל זאת הוציאו חוברות ממנו. הוא היה אצל רב ציודה. רב ציודה אומר, איך אתה חולץ אדם מסמים? הוא אמר, אני מלמד אותם רבי נחמן ואדמור משוויצה. אמר לו רב ציודה, זה סמים. זה סוג של סמים. מציל מסמים על ידי סמים. לפעמים, אני יודע, אז אפשר לקחת סמים, אחד הוא חולה בית החולים, אני יודע מה. יש לו איזה ייסורים. אז... כן, המילים האחרונות של הפסקה, אתה יכול קצת להסביר? מה זה המילים האחרונות? אני אומר, כוונה, הדרגה. אני, כדי להעלות את הניצוצות, איך עושים? צריך למלא את העולם. מידות טובות וחסד, שלום, אמת, הרבה עולם מלא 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 טוב. ואז אפשר יהיה להעלות את הניצוצות. אבל לא סתם ככה על ידי איזה דליגה. דרך הדרגית ארוכה, איך הוא אמר? הדרגית שאינה פוסקת. להוסיף חסד, שלום, ועל ידי זה נפליט, נפליט את ניצוצות הקדושה מתוך הקליפות, והקליפות ייפלו. אפשר לקחת חרב להרוג את הקליפות, אבל זה אפשר להרוג את המלאק, אבל את המלאקיות צריך להמיס אותה על ידי חסד, שלום ומשפט. הרבה הרבה מידות טובות, חסד וחמים. כן. יש מקום לעין טובה? מה זה תנועות שלי? שאתה אצלי? הכל. מה זה הכל? לא, כן, גם לגבי הקומוניזם. לכאורה לא, כתוב עבודה זרה, אשחית וקלה וכן הלאה. לא בכל עת יבוא אל הקודש. אבל הנה היה שם ניצוץ של צדק. אבל הם רשעים ורשעים. סטלין הוא הרג 24 מיליון אנשים. איפה הניצוץ של הצדק? מאו צ'טונג הרג 85 מיליון. סטלין רצה להרוג את כל היהודים ביום אחד. הכין מבצע להעביר כולם לסיביר. ביום אחד. הכין רכבות, אוטובוסים, מוניות, גייס, רכבים, הכל. אמר חציהם ימותו בדרך, חציהם ימותו שם. אבל הוא מת יומיים שלוש לפני כן. לפני פורים. לפני פורים הוא מת. אז לא ידעו, זה התגלה אחר כך. אז כשהוא מת, הייתי ילד קטן, היהודים שתו יש אחרי תפילת שחרית וצהלו. אמרתי, מה קרה? אמרו, מת סטלין. שאלתי, מי זה סטלין? זה מנהיג רוסיה. כמו כל ילד שאלתי, יהודי טוב או יהודי, גוי טוב או גוי רע? אמרו לי, גוי רע מאוד, תבוא לי גם כוסית יש, שתיק כוסית יש. אבל אז לא ידעו כמה הוא רע. בארץ, בשמאל, הריצו אותו. כל אחד היה לו תמונה של סטלין. וגידלו שפם כמו סטלין, לא תזדהות. ולאט לאט חלחל וחלחל. אמרו, טוב, נו, שום דבר לא שלם. כשמנצים עצים, ניצוץ... ונצא, כשמבקים עצים,
מנצים ניצה זה שביב שבבים, ואחר כך עוד יותר, עוד יותר, עוד יותר. וזה היה משבר שאי אפשר לתאר. כי הוא היה, השמש העולה, איך קראו לו? שמש העמים. אז גילו, איזה מושחת, איזה בג. מה אתה רוצה, עין טובה? מה אני רוצה, עין טובה? עין טובה לסטלין? וזה עד היום. אני שואל יהודים מרוסיה. הרוסים הם רעים? לא. הקומוניסטים הם רעים. יהודי שעלה מרוסיה, אתה מזכיר לו רעיון קצת סוציאליסטי. הוא נתפס לחלחלה, מתעלף על המקום. אם הוא לא הורג אותך, יצאת בזול. אין לו יהודים שזה כל בלוף. זה בלוף. השתמשו בסוציאליזם כדי להרע, לאבד, להשמיד. אז במקום שהקפיטליסטים יהיה, אנחנו יהיה לנו. פוטין. יש לו מיליארדים, מיליארדים. פוטין. היה גם אחד, שכחתי מזה היה. היה לו חווה ענקית. והוא היה אוסף רכבים. יום אחד הזמין את אמו, הראה לה כל יקר תפארת גדולתו. היא אמרה לו, אבל מה תעשה אם הבולשביקים יחזרו לשלטון? ידעו שהוא לא בולשביק. הוא משתמש בזה לתועלת הפרטית שלו. וזה שקרנים רמאים. טוב. נכון. נכון. השוויה ומדרגות. לפני הצמצום, אחרי הצמצום. אבל אנחנו אחרי הצמצום. טוב.